ונינט מנצלת את חופשת החגים ששם, בעיר מגוריה החדשה, לוס אנג'לס, לביקור מולדת כאן אצלנו, ועל הדרך עושה גם משהו טוב לחנוכה. נכון, זה חג הניסים, וגם אמיר פיי גוטמן מודה על הניסים ועל הנפלאות. כשעם ישראל מתכנס לו כל ערב השבוע עם המשפחה להדליק נרות של חנוכה, יש כאלה שאין להם את החיבוק הזה. להפך. אמיר פרישר גוטמן הגיע אתמול לתמוך בנערים ונערות בבית דרור, מקלט לצעירים שעזבו את הבית או גורשו ממנו על רקע נטייה מינית. אתמול הדליקו שם נר שני. הצפיפות חיממה את האווירה כשאמיר מדבר על נס חנוכה. השנה זה לא קשור לפח השמן ההוא. אני שמח להיות פה כמו כל שנה. והשנה זה באמת חוגגים את חג הניסים, הם באמת ניסים. בבית בדרום תל אביב יש גם בני נוער שהוצאו מחסות הוריהם על ידי משרד הרווחה, אחרי שסבלו מאלימות בגלל נטייתם המינית. נינט טייב בחופשת מולדת קפצה לעשות להם הפתעה. אני לא מסוגלת, שנייה, פשוט הגיעה לי משהו לאוזן. מה קרה? מה קרה? נינט, רוצה לשלם שיר. נינט הגיעה כך לבד רק עם הגיטרה והתחברה לבני הנוער במקום. אני חושב שזה כל כך חשוב שיש מקום, קבלת האחר, לקדש את האחר ולגרום לו ולתת לו להרגיש שווה בין שווים, זה כל כך מחמם את הלב. אמיר מתנדב כבר שנים במקום, הוא גם מחתן זוגות חד מיניים ללא שכר, הוא מבקש מהמשפחות לתרום בתמורה לסיוע למימון פעילות בית דרור. היו כבר כמה עשרות חתונות כאלה שהוא ערך, וכמי שבעצמו עבר תהליך ממושך עד שיצא מהארון, יש לו מסר לדיירים. תהיו בטוחים בעצמכם, בחיים שלכם, כי אלה החיים שלכם, לא של ההורים שלכם או המשפחות שלכם, ואני לא מכיר בן אדם אחד שבחר לחיות את חייו, ולא נשם יותר טוב אחר כך, למרות גם לפעמים קשיים מאוד גדולים. החתונות של אמיר לא מספיק, משרד הרווחה תומך במקום הזה, אבל הם פונים גם לגיוס תרומות נוספות. להמשך הפעילות אתם מוזמנים באתר שלהם לחפש.